غالبا السنة ما بتسمعش لأن كلها شمس، احنا السنة ما بتسمعش. نخرج لكن زرقين وغنيين كلهم بقولها طيب. هي رؤوس الملكين. هنا وريب كيفو فوق مشترى هنا مين رؤوس مشترى جاء مرالي ديوم حتى حد يبان شيء يبقى لنا في القرية دي ما نحن متفنين. אני אומרת שלחנו ניידת, אמרתי לה, זה לא חוזר לי ניידת. איפה ניידת? איפה? תראי, שוטר אחד אתה לא רואה פה. הם למטה. אני הולכת לקרוא להם. על הבתים איפה זורקים? הנה באו משטרה, זורקים לחיים. כולם בבית הזה, כולם, הנה הם בורחים מלמעלה, ברחו מלמעלה. הנה כולם, עשרה. הנה הם ברחו כולם מלמעלה. טוב.